טיפ נוסף על פרודקטיביות. שמתי לב שאנשים פרודקטיביים עובדים עם יעדים ומטרות, הם עובדים עם תוכניות קרב, הם מגדירים לעצמם מטרות שהם רוצים להשיג לא לטווח הקרוב, אלא לטווח הרחוק, לשנה הקרובה, לחודש הקרוב, לחמש שנים הקרובות, ואז הם שמים את פעמיהם לכיוון הזה, ומתחילים פשוט לפסוע יום אחרי יום. הסיבה שזה נקרא תוכנית קרב היא מאוד פשוטה, כי עדיין אפשר להפסיד בקרב ולנצח במלחמה. תעבדו עם יעדים, תעבדו עם מטרות, תגדירו לעצמכם כל יום מה אתם עומדים להשיג. תעשו סיכום בסוף כל יום, תגידו מה אני הולך להשיג מחר. תעשו סיכום בסוף יום, תגידו מה השגתי השבוע, כמה עוד נשאר לי, איפה זה ביחס לחודש. אנשים פרודקטיביים עובדים עם יעדים ומטרות בכל דבר, כי רק ככה באמת אפשר להתקדם. לכו, תכינו מחברת יעדים ומטרות, תכינו גרף, תתחילו לסמן נקודות, ותראו, הופ, איך אתם מתחילים להתקדם. לכו להיות פרודקטיביים. ביי ביי.